אתם יודעים, קראתי סיפור, היה פעם איזה ילד אחד, שובב, הוא היה ברוסיה, ושם במקום הזה היה חוק שאסור לזרוק ילד מהתלמוד תורה, אלא אם כן באישור של המנהל הגדול של כל התאטים. מי זה? היה הרב מלובביץ'. והנה רבותה, היה תלמוד תורה אחד, שיש שם ילדים, והיה שם אחד שובב, בר מינן, איזה ילד, השם ירחם. אין רגע אני לא פגע, הופך את כל התלמוד תורה, משתגע, יום אחד הוא יגדיל לעשות, מה הוא עשה? לא פחות ולא יותר, הם יושבים ולומדים בתוך בית כנסת, הוא לקח עז, הכניס אותה לתוך ארון קודש וסגר אותה בפנים. עכשיו, הרבי הגיע ללמד, אז העז שמע רע של הילדים, מתוך ארון קודש. אז חלק ילדים בכו, חלק צעקו, חלק זה, אמנם התפתחת, את הארון, הגייס קפצה עליו, הפיל אותו על הרצפה, והילדים בוכים מצחוק. הוא למד, קם, אומר, מי עשה את זה? תגיד לי זה, אתה אומר, אוקיי. הוא אומר, תשמע, אתה לא יכול לשאיר פה, לך הביתה. לך הביתה! לך הביתה, לך הביתה, הלכים לרבי מלובביץ', הרבי שומע את הסיפור, אומר לרבי, מה אתה אומר? הוא אומר, חייבים לזרוק אותו. אומר לילד, מה אתה אומר? אומר לו, רבי, רוצים לזרוק אותי? אין בעיה. יכולים לזרוק אותי. אבל תדעו לכם שבגללכם אני אהיה גוי, והילדים שלי והנכדים שלי יהיו גויים. הרבי מלובביץ' אומר למלמד, שמע, כזה בעל כישרון, אסור לזרוק. תשאיר אותו פה. באותה הילד הזה לימים נעשה אחד מהתלמידי חכמים, ראשי הישיבות הגדולים. אתה לא יכול לדעת מה יצא מזה.